חברים יקרים, דרשה קצרה לשבת פרשת בראשית. ויאמר אלוקים לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. מה הכוונה עזר כנגדו? אעשה לו עזר, עזרה. מה הכוונה כנגדו? המפרשים מסבירים שהעזר צריך להיות דווקא במקומות שבהם האדם חלש, כנגד חולשותיו. כך בני זוג משלימים את חסרונותיהם זה של זה. כל אחד מביא לזוגיות את המקום שבו הוא חזק יותר. כך הדבר גם בקהילה ואפילו בעם. לא טוב היות האדם לבדו. גם במציאות שבה אנחנו נמצאים עכשיו, כל אחד יכול להביא ולתרום באותו מקום שבו הוא חזק. אין רק דרך אחת לעזור ולתרום בה, אלא דרכים רבות. מי שיש לו כסף יכול לתרום כספים. מי שאין לו יכול אולי לאסוף כספים. אפשר ללמוד להצלחה או לרפואה. אפשר להתארגן, להגיע למניין לשבעה. אפשר להגיע לניחום אבלים גם כשלא מכירים אותם. סבים וסבתות יכולים לעזור עם הנכדים. מי שיש לו מקום בבית יכול לארח משפחות מהדרום, ובני נוער יכולים להסתובב ולפרק סוכות. אפשר לארגן קייטנה לילדים של חיילי מילואים שהתגייסו. אפשר להביא אוכל וציוד לחיילים או לאנשים למשפחות מהדרום, או לעזור לאנשים בממד. כל אחד מהדברים שאמרתי עכשיו כבר נעשו על ידי חלק מהחברים המופלאים של הקהילה שלנו. חזקו ואימצו, ונמצא כל אחד את הדרך לתרום. שבת שלום ובהצלחה.